Ani baruch shana.
اسمع الى التفيلا اسمع الى التفيلا ובכן, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהינו, שבכל המצווה הזאת מתוקן משהו הראשון חטא, בפירות האילן, ברכה מפני עץ הדעת, האתרוג, מתוקן מה שפגם בלב, דומה לאתרוג, לב חושב מחשבות עוות, ותטוב אחרי לבבכם, שמולד מצוות אתרוג, הדומה ללב, תצילנו מחשבות העוות ואומרים רעים, יהיה לנו לב חושב בתורה, דבקות המחשבה בתורה. סגולת מצווה תלולת, דומה לשידה, תוקן כל פגמן, בהוצאת שכבת זרע לבטל עד נחות השידה, כל מיני פגמי הברי, עלי כבוד מלכותך, עלינו, על כל עמך בישראל, את העולם, שעמם זה, שעמם זה, שעמם זה, שעמם זה, שעמם זה, שעמם זה, שעמם חיים מירושלים, עצה מלאם הקדמוני, עצה מלאם האחרון, וחץ במלפייה, אשר לא ישעדים בעולם, ואין בו נדמו, ישב אדוני מבורך מעתה ואדוני מזרח שמש עד מבוא ומעורר שם אדוני רם הכל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוני מדיר שמך ארץ יתגדל ויתקדש יתגדל ויתקדש שם ועל מעדי מרחיות וימליך מנחות ויצבא בורכנה ויקר משיחה אמן חייכל ויומכל וחיידכל בית ישראל בעדלה ובזמן קריב ואימו אמן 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 וחטא אשר אתה תשבח על אתה ונחמת אדם איראן בעלמה ואמרו אמן צלותן אבאותן עם צלותיהון ובאותיהון לכל בית ישראל אותם אמונת וישמיה והרעה ואמרו אמן יש אל אמר רבה מן שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ופואה וגולה וסליחה ורפרה ומצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן אמן עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן פתיחת ספר תורה